אקשן. כולנו עכשיו כוכבי יוטיוב כנראה ברוכים הבאים וכמובן חייבים. הקורס הזה על נפלים נורמים ובאמת בתיאור שיעור הקודם שאפילו נמצא בשביל כל העיקום ביוטיוב על עולם אחר מה זה נפל נורמים. אבל אני אמשיך איכשהו, אני רוצה לדבר על הנפל הזה את LP שהוא מאחד נורמין, אני בינתיים מתייחס לזה יותר כמאחד מטרי. מאחד נורמין זה מקרה פרטי של מאחד מטרי. אני רוצה להראות לכם שהמאחד הזה שלם. אז מה מאחד מטרי? יש לו נקודות. מה הנקודות לפי מישהו זוכר? סתרות. מגדירים עבור איש
וכך די אישר זה כאן תאום עובד וכך מעמד וכאן בבקשה סופרמון של ערב מוחלט של הנפש נתחיל עם משהו פשוט אני טוען שערב סוף נחף שלם אני רוצה הוכחה שלא יהיה יותר אישורה אחת מישהו יכול לתת לי? אני רוצה להוכיח שזה נחף שלם מותר לכם להשתמש בתוצאות קודמות כמובן, לא צריך לעזור למה שלמדתי בבית ספר בכיתה א'. צריך להוכיח שזה יהיה 73 מקטעים, נכון? זה אני פותר לך, זה קל. אני לא שואל, זה קל לבדוק שזה בדיוק. תבדוק, אם אתה לא משוכנע, תבדוק, זה מצוין לבדוק. אני רוצה לכתוב שורה אחת שישכנע את כולנו שזה מרחב שלם. איך אני מוכיח שזה שלם?
גם פה זה קושי מה אני צריך לעשות עם הסדרה של התאר. טוב, שתתכנסת, אם היא מתכנסת, אז. אז תודה על הסדרה. קושי נתון, נתונה. סדרת קושי. C'est à dire un second de Cauchy. C'est un Cauchy. Cauchy. מה זה קבוצה חסומה?
לצאת במצבים. אפשר להכניס אותו לאיזשהו כדור. כן. יש לי חשק להכניס אותו לכדור דווקא סביב סדרת האפס. כי זה יהיה נוח להמשך. האם אתה אומר לי שזה סדרה קושי, לכן אני יכול להכניס אותו לאיזשהו כדור, אתה לא תן לי כדור, נכנסתי, הצלחתי להכניס את הסדרה שלי בכדור הזה. אני אומר, יפה, אבל אני רוצה להכניס אותו לסדרה סביב אפס. האם אני אוכל? זה היה התרגיל שנתתי לכם. אם אני רוצה להכניס אותו סביב האפס, אם אני לוקח רדיוס מספיק גדול, אני אתפוס את הסדרה, את הכדור שלך, נכון? זה נראה סביר, אבל נבדוק, נבדוק לפי התנאים, אנחנו לא בחדר הזה, אנחנו באחד מטר לגמרי מופשט, צריך להצדיק את זה, ואיש יהיה משולש בדברים כאלה. אז אני רושם משהו כאן, וזה יהיה של ה-3 בית סיב 2, זה יהיה קל לעשות. סיכרה, קיים. קיים, קבוע, איך נקרא? נקרא לו סיב, כן. כך ש... Point-wise limit. Now, same with you on the back of the back car.
תוכנה, אבל נדוג מזה סדרת מספרים. אני לוקח, אני שם כל פעם כאלה קבוע, ואני עושה איזה אין אחר. זה... היא... מה אני עומד איתו? היא סדרת קושי. סקונס דה קושי. GN. לא, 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 אני רוצה
מצאו דוגמה של סדרה
הוא הזה בקורא, בקיש. כלומר, שיא אחד לא תלוי בני. בסדר? זה מה שנראה. ננסה. אז, אתם זרק לי איזה אין. כל אין שאתם עושים, אני צריך להיות מסוגל לעשות. שואף לאין סוף מה קורה לך.
הביטוי הזה. מה קורה אם אני שם קשר אל אחת כאן, נותן אין שוב לשוף, אין שוף, מה עושה הביטוי הזה? שואף את אפס, כך שם כתוב. אני שם קשר אל השתיים, מה קורה? אותו דבר, עבור כל כך. כאן, למזלי, יש לי עסק עם מספר סופי של דברים. אם היה לי אין סוף כאן, היה לי בעיה. יש לי סופי, זה פותר לי כל מיני צרות. אז הביטוי הזה שואף לאפס. ביטוי זה שואף לאפס, כאשר אין שואף לאין סוף. ויש לי אפשרות לבחור אין כמו שאני רוצה. אז אני יכול לבחור אין כך שזה קטן מחצי, למשל. בכל מקרה, אני גם יכול, אני יכול להיות גם יותר, זה דבר שזה לא חשוב. מה המסקנה? הגבול, הסכום הזה, FKP קטן או שווה מ-0 ועוד C, כי עברתי לגבול כשאין שואף לאין סוף. אז זה בדיוק מה שצריך. יש לי כאן קבוע, אותו קבוע שאתם יודעים שהוא קיים, בפרגלוואי שלכם, וזה נכון. עכשיו, אני, כל החשבון הזה, זה שוב מדגיש, לא תלוי בהם. אז האי שוויון הזה נכון בכל אין. זה אומר... כן, אבל כל עוד הוא סופי. כן, אבל כל אין סופי, כן. כל אין שהוא סופי. אנחנו רוצים להפך לאין אין סופי. כן. יש למישהו תשובה לזה? הלימס. זה הגבול. זאת אומרת, הביטוי הזה זה שם אחר בשביל הגבול של הסדרה הזו. תקראו לסדרה הזו A סאב A. הדבר הזה זה פשוט דרך אחרת, זאת אומרת, הגבול כשאין גבול של A סאב A ואין שואף לאין סוף. אם כל איבר של הסדרה קטן שווה מ-C, אז גם הגבול, טוב, הגבול קיים, זה סדרה עולה. אז לכן, האם אני את השאלה שלך? לא, בסדר. מה שאמרת שזה, אתה בונה על זה שמה שסימנת שם הוא לאין סופי ולא אין סופי. בסגול. נכון, מה בא מכאן לכאן? היה לי נורא חשוב שאין איזה סופי. שאין אין סופי, אבל אחרי זה אתה משיך אותו לאין סוף. אז בשביל זה, יש צריך לחשוב בזהירות. בשביל כל אין גדול סופי, אני עושה את המעבר מכאן לכאן. ומותר לי לעשות את זה כי יש לי אין קטן שאני יכול לשחק איתו. ולעשות אותו כמה שאני רוצה גדול. אחרי זה אתה אומר שזה לא יכול להיות. האין קטן עשה את העבודה שלו, הוא נעלם מהסיפור. ומסקנה, בוא נחשוב אחרת. כמה ש... בוא נגיד שבמקום שזה יהיה קטן, שואף אפס, אני אספק, אני רוצה שזה יהיה קטן מחצי. אז אני אקבל שזה קטן מסיב או חצי, זה גם יספק לי. אז מה קורה? אמרנו חצי. אז עכשיו, אם אין שווה למיליון, אז אני צריך לקרוא אין קטן מספיק גדול כך שדבר הזה יהיה קטן מחס. עכשיו אין שווה ל-4 מיליארד. אז אותו אין קטן לא עובד, אבל יש לי חופש, אני בוחר, כל פעם שאת נותנת לי איזה אין גדול, אני בוחר איזה אין קטן מספיק כך שזה יהיה קטן מחס. את נותנת לי אין יותר גדול, אני צריך אין קטן יותר גדול. אבל אני כל פעם מצליח. לכן מגיעים למסקנה. אז זה, גבירותיי ורבותיי, זה הסוף של פרק 2. כן. רוברט, אתה הנחת שאיכשהו קשר הוא בעצם הגבול, לא? אני, בשביל כל K קבוע, אני הגדרתי, ידעתי. FK זה לא סתם מהרחוב. FK הזה, קיבלתי אותו בתאריך מוגדרת. אני קיבלתי אותו כגבול של סדרת קושי של מספרים אנשים. ואני עובד לפי ה...